שלום כולם, כאן ניה פיילר, המון המון זמן לא התראינו. הנה חזרתי. ואני פה איתכם קצת לדבר על השמיים, קצת לדבר על הירח המלא שמתרחש בימים האלה בגדי, קצת על מה שקורה לאחריו, קצת על מה שעברנו, על התקופה הזאת. אז אני כבר חצי שנה לא עשיתי וידאו, והנה אני עושה שוב. וגם על זה כופפו לי את היד. קיצור, לא קל לחזור לרגלים ישנים, אבל אני שמחה שאני איתכם. הזמן שאנחנו עברנו בשמיים הוא זמן, כפי שהבטחתי, סופר טרנספורמטיבי, מאבקי, קשה, העולם בתסיסה אדירה. לא לי לומר את זה בפה מלא, אם לא יקרה פה איזשהו נס, קרי הפיכה צבאית ברוסיה, או הפיכה בכלל של המשטר ברוסיה, שינוי של המשטר ברוסיה, אז אנחנו הולכים לקראת כמה שנים מאוד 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 לא קלות, שיכול להיות שהקורונה והסגרים יראו לנו כמו חופשה במלון הכל כלול, לעומת מה שאנחנו נאלץ להתמודד איתו, חס וחלילה, חס ושלום. ואני אחזור על זה, למרות שחזרתי על זה בעבר, כי זה חשוב שתשמעו. אסטרולוגיות ואסטרולוגים הם לא קוסמים. מה שהם עושים זה מסתכלים על מערכי כוכבים מסוימים שמגיעים, ועל פי מה שקרה בעבר לאנושות בזמן שהם הגיעו, אנחנו מנסות לעשות ניחוש מלומד לגבי מה שיקרה גם הפעם. כוכבים שהופיעו בתחילת הקורונה ועדיין מלווים אותנו במחזורים הגדולים שלהם לאורך האלף שנה האחרונות, תמיד היו קשורים לזמן של התמודדות מאוד גדולה של האנושות והתקדמות מאוד גדולה של האנושות. זמן שבגדול הוא מאוד חשוב, אבל הוא חרה. החלשים והחלשות סובלים בו, המון אנשים מתים. תמיד התחיל באסון טבע שהוביל למגפה או פשוט במגפה. זה תמיד עשה בלגן בכלכלה, בלגן שהביא לתסיסה חברתית לאנשים שיצאו החוץ על הרחובות. בסופו של דבר התסיסה החברתית הפכה לתסיסה לאומית, צבאות נכנסו בצבאות אחרים, מעצמות עלו, מעצמות ירדו, והקווים במפה השתנו. בזמן הזה כל המשחק הפוליטי והמשחק הפיננסי הכלכלי השתדרגו, ולכן אלו זמנים חשובים לאנושות, כי זכויות האדם משתדרגות בהם, והתובנות וההכרה החברתית משתדרגת בהם, קרי גם ההכרה הפיננסית והפוליטית. עם זאת, זה זמן שמלא אנשים סובלים בו, מתייאשים בו, רוצים לנטוש כי העולם השתנה. אנחנו עדיין בזמן הזה. ובשנים הקרובות, רוב הסיכויים שהמצב יחריף ויסלים, והריביות יעלו, והשווקים והאינפלציות יתרוממו לגבהים חדשים, השווקים יכולים לקרול ולקרוס. מאוד חשוב לדעת איפה שמים את הכסף עכשיו, אם בכלל. והיכן? למי שיש כסף כמובן, לא לכולנו יש. אז בגדול, המצב הגלובלי שמשפיע עלינו גם אזורית, על ישראל, על שכנותיה, הוא לא טוב. הוא מאוד מאוד לא טוב. הצפי שיהיה כאן יותר טוב ולפני שיהיה כאן יותר רע, הוא אוטופי, אפילו לא אופטימי. ולכן אני מאוד מאוד מבקשת מכם להבין את החשיבות שלכם כמקורות של כוח, אור ואומץ לעצמכם ולסביבה בזמן הזה. כמו בשר הטבעות, לא שאני מטבילה את עצמי לגנדלף, כן? אבל כמו בשר הטבעות שהוא נעלם כי היה צריך לרוץ עם סוסו דרך שורות שורות הקרב החיצוניות, הפרונטירס. ובזמן הזה הגיבורים, שזה אתם, אתם הגיבורים, היו צריכים לעבור איזושהי השכלה עצמית, לעבור איזושהי סוג של התחשלות עצמית, להבין, וזה מתקשר לנו לירח המלא הזה של השמיים בגדי, להבין שהם חייבים לקחת אחריות והחלטות, להבין שהם הבוס, שהם המושיעים של עצמם, שאף אחד לא יבוא להציל להם את התחת. שהזמן שלנו לבחור בגיבורים וגיבורות, במלכים ומלכות, עבר. עבר, ואין עוד. ועד שלא ניקח אחריות אישית,
העומק של החרה שבו אנחנו עומדים רק יעמיק. רק יעמיק, וזה לא משנה כמה נתלונן על זה, ועל החרה העבודה של האנשים ששלחנו להושיע אותם, עושים ועושות. אותי זה מעליב שאומרים לי שאני לא יכולה לבחור בעצמי ואני צריכה לבחור 120 מלכים ומלוכות עם הלשקות שלהם ועם המטוסים שלהם והארוחות שלהם והתקציבים שלהם וההסדרים שלהם שיבחרו בשבילי, כשאני יכולה לעשות זה מהמחשב ומהפלאפון שלי עם טביעת אצבע יום יום. ומה שאני לא יכולה לעשות, כי אולי אני עסוקה באותו יום, אני אתן לאפליקציה של המפלגה שלי לעשות. אני בעד דמוקרטיה ישירה. אני לא מוכנה שאף אחד יגיד לי שאני לא מיודעת חכמה או מסוגלת לבחור בעצמי, ואני צריכה לבחור מישהו או מישהי שיבחרו בשבילי. זיבי עליכם. אז כן, אני חושבת שכל המשחק צריך להשתנות. ואני קושרת את זה גם לאסטרולוגיה, לזמנים שאנחנו נמצאות ונמצאים בהם. לזמנים שבהם אנחנו צריכים וצריכות להבין שאי אפשר לחכות יותר למישהו שישנה את המצב במקומנו. שאם אנחנו לא נשנה אותו, אנחנו נמשיך לסבול, ואיזו מין אופציה זאת. אז אני קודם כל מאוד מאוד גאה בנו. אני גאה בנו על כל מה שאכפת לנו. אני גאה בנו על כמה הדברים חשובים לנו, על כמה שאנחנו לא אפתיות ואפתיים. ואני מבקשת שתתפחו לעצמכם ולעצמכם על השכם הזה. אנחנו נמצאים בירח מלא בגדי, בשלישי בחודש במדויק, שמבקש מאיתנו לקחת אחריות, שמבקש מאיתנו להתיישר על פי החוקים שאנחנו יודעות ויודעים שכבר טובים לנו. הרי מה גדי מבקש? גדי אומר, חביבתי, החופש האמיתי שלך נמצא בתוך החוקים שלך, אלו שמתוך הניסיון שלך את יודעת כבר שעושים לך טוב. זה יפה שאת אוהבת עוגה, אבל אם תאכלי עוגה כל יום כל היום, לא תאכלי לגעת בעוגה בחיים יותר, כי יהיה לך סוכר גבוה. תאכלי עוגה פעם ביום, נדבר עוד 40 שנה. החופש האמיתי נמצא בתוך החוקים, לוקחנו המון זמן ללמוד מה החוקים, ועוד הרבה זמן אחר כך ללמוד לרדוף אחריהם ולעקוף אותם בתוך החיים שלנו. להיות מספיק עם משמעת עצמית. אז הירח הזה מבקש מאיתנו לקחת החלטות ולהתבגר, לקחת אחריות כפי שמבקש גדי. יכול להיות מאוד קשור להתנהלות מול גורמי סמכות, הורים, בוסים, השיטה עצמה, המערכת, החוק. כיוון שמרקורי נמצא עדיין מאוד קרוב אל השמש והיה בקזים בימים האחרונים, עומד שם מול הירח המלא בגדי. הוא מבקש מאיתנו לעשות מהלכים נכונים, כמה הסימונים יפלו פה. אי אפשר לשבת בחיבוק ידיים ולחכות שמשהו ישתנה. מי זה היה אם לא איינשטיין שאמר שמי שעושה את אותו דבר ומצפה לתוצאה שונה, הוא משוגע. והירח הזה עומד גם במשולש לצדק, ליופיטר המיטיב הגדול, המרחיב הגדול בשור. אם תפעלו נכון, אם תפעלו בצורה אחראית ובוגרת, שפע כלכלי מובטח, הנאה וסיפוק מובטחים. בעניין הזה גם ונוס, שאחראית על סיפוק הנאה וכסף, נמצאת באריה כבר בצל של עצמה עם אחי המאדים בשמיים. ועל מה היא מדברת הרי, שאנחנו כבר בתקופת הרטרו של ונוס, כשהיא נמצאת באריה. על איך אנחנו מביאים את שמחת החיים שלנו, אריה, את האהבה שלנו ליצירה, אריה, לילדים שלנו, להורים שלנו, להוויה עצמה, לעצם זה שאנחנו חיים פה כיחידה נפרדת, וניתנה לנו האופציה לחיות פה מספיק זמן, עד כדי שהעולם הזה יהיה טיפה יותר טוב בזכותנו, כטיפות בים, כפי שאמר אברהם הלל לינקולן. בלי הטיפות בים, הוא אמר את זה. על איך אנחנו מממשים ומממשות את עצמנו, ממה נובע הערך העצמי שלנו, שואלת ונוס, ממה נובע הסיפוק שלכם, שואלת ונוס בזמן הזה. והנה המשולש של הירח אל יופיטר מבטיח שעשייה נכונה תביא תגמול נכון ברמה הגופנית, הפיזית והחומרית.
השמיים הם עדיין לא קלים, והם גם לא היו קלים בשנים הקרובות. יהיו לנו זמנים של הקלה ויהיו לנו זמנים של גרייס וטוב, אבל בגדול אנחנו בזמן שהוא מאוד מאוד טרנספורמטיבי, של שינוי גדול שהתחיל עם הקורונה וממשיך. אני רוצה להגיד לכם תודה שאתם צופים בזה ומשתפים את זה. אני רוצה להגיד שנפתחו שני קורסים, אחד בזום ואחד פרונטלי לאחרונה, והולך להיפתח אחד בשבועיים הקרובים בזום. כל מי שרוצה או רוצים להצטרף אליו יכולים לפנות אליי, כמובן שאני פנויה לקריאות אישיות ולכל שאלה ועניין בנושא אסטרולוגי. טוב לראות אתכם שוב, או לפחות לדבר איתכם שוב. קניה פיילר, שנחיה הרבה ונסגסג, תקו יויסים, להתראות.